שמאי אומרים פוחת והולך. מה זה פוחת והולך? כנגד פרי החג. מתמעטים. אומות העולם מביאים פרי החג, הם הולכים ומתמעטים. בית הלל אומר מוסיף והולך. מוסיף והולך זה כנגד האנשים שתמיד הם לא נשארים באותו מצב, תמיד הם מתקדמים הלאה. אם אני אבוא עכשיו ויספר שמישהו זכה בפיס, איזה יופי, מי זה? הוא אומר, איזה ראובן, חבר שלך. מה אתה אומר? איזה יופי, שיהיה לו לבריאות, אני שמח בשמחתו שיצליח. נבוא אליו עוד חודש, אתה יודע, היה עוד הגרלה, והוא שוב זכה בפיס. מה אתה אומר? טוב, בסדר. עוד חודשיים, הוא שוב זכה. מזל משחק לו. עוד 3 פעמים זכה.